איפה כולם? משקפיים לא הגיע, ככל נראה שפעת או משהו. טוב, לא נראה לי שמישהו בא... אולי נבטל? שקרן. משקפיים שקרן. גם ככה אין לי כוח. חשבתי שרצית שניפגש כולנו. נפגשנו מספיק. כן, אנחנו בחופש האחרון, אחר כך, אני לא יודע מה, אני נמצא עבודה, אתה תהיה באיטליה או משהו. בשאר גם יהיו עסוקים. טלי כבר עסוקה. חוץ מזה, זה עדיף להיות לבד. יש לך עוד תקווה. כן? טלי באה. ניצלנו. מה קורה? לא באמת, חשבתי שתבואי. היי, אני באה להרבה דברים. אז נשארת ל-VR? אמרתי לך שאין לי כוח. לא, האמת היא שאני בעבודה אז באמת אין זמן לכלום. אפילו לא מספיק כדי לסיים את השיחה. ביי, טלי. טוב, זה די מאפן. הביתה? הביתה. ואני מסביר לך שגם אם גוגל פייבר כן היה מגיע לארץ, זה לא היה מספיק בשביל VR בינלאומי. זה היה מספיק בשביל כל דבר שהוא חוץ מלנו. אני פשוט לא חושב שאתה צודק, זה רק עניין של לשלוח את עמדת הבטר. לקבל יותר, לשלוח פחות, ואנחנו שם. צריך לחכות, אבל לא הרבה יותר מזה. אז... מה קורה? קורה? שום דבר. לא במיוחד. לא, שום דבר בבית. שום דבר. עם טליה? מה קורה? זמן רב. לא התראינו. את לא אמורה לעבוד או משהו? אני רצה מלא, נתקלתי בכם במקרה לגמרי. ואנו מאמינים לך. אני לא עוקבת אחריכם, אני לא כמוהו, אני פשוט רצה הרבה. בבקשה. מה זה? זה בדיוק מה שאתה רוצה, יש לך מגוגל ווישז. איזה קטע, היה לי כזה בדיוק כשהייתי ילד. ביי, תודה. בכיף, זה ירד מהחשבון שלך. אתה יודע שהצטרפת בתוכנית של גוגל ווישז, יום טוב. מה זה היה, משלוחים? גוגל ווישז, שירות חדש. הם יודעים מה אתה רוצה לקנות, ומביאים לך את זה לפני שאתה קונה את זה. כן? כן, זו התשובה שלהם לאמזון. ועד עכשיו רק פעם אחת מישהו לא רצה את מה שהבאתי לו, וזה ערב חבורה של יונים שנכנסו לבית שלו. סיפור ארוך, בקיצור זה עובד. לא, זה נשמע מעניין, ספרי. אני אשמח לפרט, אבל זה עובד ככה שאני חייבת להגיע בזמן, לפני שהלקוח יבין מה הוא רוצה לקנות. ויזמין משלוח רגיל. הבנתי. ניפגש. היי, אל תאכיל לעתיד. אני אנסה.